פרשת חיי שרה, פרק כ"ג. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפני. ויענו בני חת את אברהם לאמור לו, שמענו אדוני, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מתך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך. ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חת. וידבר איתם לאמור, אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפני, שמעוני, ופגעו לי בעפרון בן צוחר. ויתן לי את מערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי, בתוככם לאחוזת קבר. ועפרון יושב בתוך בני חת, ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חת לכל באי שער עירו לאמור, לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך קבור מתך. וישתחו אברהם לפני עם הארץ, וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ לאמור, אך אם אתה לו שמעני, נתתי כסף השדה, קח ממני, ואקברה את מתי שמה. ויען עפרון את אברהם לאמור לו, אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך מהי, ואת מתך קבור. וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. ויקום שדה עפרון אשר במכפלה, אשר לפני ממרא, השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב. לאברהם למקנה, לעיני בני חת, בכל באי שער עירו. ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו, אל מערת שדה המכפלה על פני ממרא, היא חברון בארץ כנען. ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מאת בני חת.